להגיד? מה יש לך להגיד? מזל טוב לזוג جرحي جريت وجري تشيما عزيت فيه يا كجرحي جريت وجري تشيما عزيت فيه واسد وعلشت والدوي واسد وعلشت والدويل استرجيت الله الله يجافيك من جرحي واليوم اليوم تهديك بلي بينا أولى بيك جرحي واليوم اليوم تهديك أنا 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 כל מי שעושה הפרשת חלה באמת זוכה להגנה ולשמירה, וזו מצווה בעצם עתיקת יומין שהיו נוהגים לעשות שבית המקדש היה קיים. היו נותנים, מפרישים לכהן, הרי הכהנים לא היה להם עבודה, הם לא הלכו לעבוד, לא התפרנסו, לא היה להם משכורת, לא עבדו בהייטק, עבדו בבית המקדש, אז לא היה להם כסף לקנות אוכל. אז כל אישה הייתה מפרישה מהבית שלה ונותנת לכהן הגדול, וזה היה האוכל שלו. היום למה אנחנו עושים את זה? אין לנו בית מקדש, יש כהנים, אבל הם לא עובדים בבית המקדש, הם בהייטק. אז אנחנו עדיין עושים את זה כציפייה שיבנה בית המקדש. ולכן זה מאוד סימבולי, אבל נכון, זו שאלה. אנחנו צריכים להיות זכאים לזה שיבנו. זה לא חייב להיות דתי, צריך להיות מחובר, כל אחד בדרך שלו, ובעזרת השם ייבנה. אז בערב הזה אנחנו רוצים באמת לעשות כמה שיותר טוב לזוג הצעיר שפונה ומתחיל את הדרך. אומרים שחתן וכלה ביום חופתם הם נקיים מחטא ועוון כמו ביום היוולדם. כאילו פשוט ניקו אותם מהכל. יום החופה שלך את מתחילה את החיים מחדש. הזדמנות חדשה להכל. ועוד דבר שאומרים ביום החופה,
שלוש דורות אחורה ושלוש דורות קדימה נמצאים בתוך החופה. אז אם יש סבא, סבתא, סבא רבא, סבתא רבא, אז תדעו לכם שהם איתכם. זה מעמד מאוד מרגש וחשוב, ולפעמים נורא ממהרים כזה בחופה ויאללה ריקודים וזה, אבל תשתאו שם, זה רגע מאוד גדול וחשוב. וכל חופה וכל בית שמגיע לכל יום, בעצם את הקמח אנחנו מנפים, ולכן אנחנו כאילו רוצים שהוא ינפה מאיתנו את כל מה שלא צריך, מה שצריך שנשאיר. שלח שפע לי, למשפחתי ולכל עם ישראל. כל אישה יודעת שהיא במטבח, שמלח מצוין לבישור ונותן טעם, קצת שאם שמת יותר מדי, הלך התבשיל. אז ככה גם בחיים, אנחנו רוצים לדעת להיות במינון הנכון, לשים גבולות, לדעת מתי להיות גמישה, מתי להיות מוקשה, בתור אמהות אני רוצות את זה הרבה, מתי לשחרר, מתי להרפות, מתי לבטוח בקדוש ברוך הוא, לדעת שעשינו את כל מה שאנחנו יכולים. אז מלח מסמל את האיזון הזה, את גם לדעת להשתדל וגם לדעת לשחרר. עזור לי למצוא את האיזון, את טביל הזהב במידותיי, עזור לי לשמור על הגבול הטוב שבדרכי. Yeah.
הריסי תקנו לי לפיל לחוקים בעלות ומלרז קייץ מן בלעקיאס גללה לחטוס בלת עיני כבסוס אלה בוקרסוס יבו כמס לבחן הריסי תקנו לי לפיל לחוקים ברגע הזה נתפלל גם לשלום החיילים שלנו בצפון ובעזה ולכל אמא שיש לה פה בן חייל וכל מי שיש בעל שבצבא ונלחם כאן Yeah.
Yeah.
את המיקרופון. תודה. אלי בתיאבון, אלי. אני מבקש מכל הגברים לעזוב את המקום. צאו החוצה, זה לנשים, נו מה. ככה סתם נכנסתם? יאללה, בא על שלך פה. מי שעוד לא אכל, דגנית דואגת לכולם פה. כל הכבוד, דגנית.
شوفوا ايه بنسيكا لكلا ايه بنسيكا ما كفر عليه ايوه كلهم كباي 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 مقاسيم لمالا كتي غبوة كتي يداي אין על יוסי, אין, אין. איפה הכפיים שלכם? טק, טק, טק. גבוה, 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 מגסים.
הכבוד ברק, שיגעון! רגע, רגע. רגע, סוזן, רגע. סוזן. בבקשה, איפה החתן? בואו רגע למעלה, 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 למעלה. הנה אנחנו רוצים לקבל את הכלה שלנו. תעלו, תעלו למעלה. מומי, איפה אתה? מומי, בוא לפה. רגע. מומי, בוא אלינו למדרגות. מצלמות רבותיי.
يا ناس يا ناس ما تحبوا Yeah.
תביא לה כזה. אמן, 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 שתברך כל בשלום, בעזרת השם. רגע, רגע,
מצלחת אני
של מילקי, הבנת? תסברי את שלוש, הוא חלק מצוד השמחה
אני מבקש לא להוציא מגשים מהאולם. אנחנו שומרים את זה לחתונה. אני יכול להישאר לוידאו ולחוץ פה את התחילות. מה אני בא?